פרשת תצווה. כתוב על המנורה, באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר. רש"י מביא דברי חז"ל הקדושים במסכת שבת. מה זה אשר על העדות? זה מרמז על המנורה עצמה. עדות היא לבאי עולם שהשכינה שורה בישראל. מהי עדות? אמר רב זונר מערבי, שנותן בה שמן כמידת חברותיה, וממנה היה מדליק ובה היה מסיים. היה נס תמידי במנורה. נר מערבי, למרות שהיה נותן שמן כמידת חברותיה, כל הנרות דלקו בערך 14 שעות כלילי תוויית הארוכים, וזה דלק 24 שעות. יש פה קושייה חזקה. מה זה עדות לכל באי עולם? מי זה כל באי עולם? מי ראה את זה? המנורה הייתה בתוך ההיכל. פחות ממניין של כהנים נכנסו משך היממה להיכל. הכהנים שעסקו בדישון מזבח הפנימי, דישון המנורה, טבעת הנרות, כתורת של שחרית, כתורת של בין הארבעים במזבח הפנימי, פחות ממניין של כהנים, הם ראו את הנס הזה. איך פלא פלאות, למה זה נקרא עדות לכל באי עולם? אומר הגאון רבי יצחק קוטנר זצ"ל, יסוד גדול, עדות לכל באי עולם, כשיש יחידים שיש להם אמונה ברורה, זכה ובהירה, זה מקרין על כל העולם. האיכות משפיעה על הכמות. זה עדות לכל באי עולם. כמה בני אדם היו עדים לעקדת יצחק? מי היה שם? אברום ויצחק. אליעזר וישמעאל היו בחוץ. אברום אומר, שבו לכם פה עם החמור. ומה העקדה הזאת? איזה שורש של גילוי כבוד שמיים ועמידה בניסיונות הביאה לדורי דורות. יסוד גדול מכאן אנחנו לומדים. יהודי בדד שיושב בקרן זווית ועוסק בתורה, בעבודת שמיים, דבוק בקונו, משפיע יותר מכל דבר אחר. לא הכמות קובעת, אלא האיכות. מרן, רבי שמשון רפואל הירש, זצ"ל, שלמלא יהיו נשתכחה תורה לגמרי מיהדות אשכנז, היהדות המפוארת של גרמניה, הכל מכוחו ומכוח כוחו. השכלה עשתה שמות ביהדות גרמניה לפני 150 שנה. והוא בנה קהילה של 11 משפחות. הוא לא הסכים לוותר על קוצו של מנהג. היו כאלה ששידלו אותו, שאולי כדי לקרב יותר אנשים, שקצת יוותר על מנהגים. הוא אמר, אני בונה איכות, אני לא בונה כמות. ומ-11 משפחות האלה, שהיו קודש קודשים, יצאו אלפים ורבבות, כל יהדות אשכנז המעתירה, התחילה מהגרעין הזה של איכות. כשיש איכות זה משפיע על כמות. זה עדות. אותם יחידים שהיו במשכן, זה, הם מפיצים את העדות, הם משפיעים, מקרינים לכל באי עולם. אנחנו לא יודעים מה זה כוח של איכות. בשנים הראשונות של המדינה, היה פה העברה על הדת, מי שיודע, והיה בחורים שהיה חם ליבם לצאת לפעילות, הצלת נפשות. היו כאלה שהיו בני עלייה, שהיו מאוד שקועים בלימוד, והם רצו לצאת לפעילות, גם באמצע הזמן. חזון איש, כשהיה רואה אנשים שעדים לגדולות, היה אומר להם, תעצרו, עכשיו באמצע הזמן תבנו את עצמכם. ואמר להם החופץ חיים, 70 שנה בנה את עצמו, ואחר כך 30 שנה הפך את כלל ישראל. תארו לכם שהחופץ חיים בחרותו היה עסוק בהצלת נפשות, אז הוא היה מציל כמה עשרות. אבל כמובן, אנחנו לא אומרים פה הוראה כללית, כל אחד צריך לשאול את רבותיו, יש הבדל בין שנות הבחרות לשנים יותר מבוגרות, אבל הרעיון שיחיד שבונה את עצמו יכול אחר כך להשפיע על אלפים ועל רבבות. מה שאדם יותר חזק באמונה שלו, אז זה משפיע, זה מקרין על אחרים, זה עדות לכל באי עולם. כתוב, אלקנה זכה כשיצא ממנו שמואל ששקול כמשה ואהרון. כתוב על אלקנה, ועלה האיש ההוא מביתו. אומרים חז"ל,
עלה עלייה לרגל, נתעלה בביתו, נתעלה בחצרו, נתעלה בעירו, נתעלה בכל ישראל, וכל עילויו לא היה אלא משל עצמו. כתוב מה הוא עשה. בזמנו מצוות עלייה לרגל הוזנחה, כמעט נשתכחה מישראל. מה עשה אלקנה? היה עולה לרגל, כל עיר שהיה חונה בדרכו היה יושן ברחוב. ילדים היו שואלים את אבא ואמא, אלקנה הצדיק, למה הוא ישן ברחוב? אמרים, שאלו את אלקנה, מה אתה עושה? השיב להם, אני עולה לרגל לבית השם שבשילו, קומו ונעלה ציון אל השם אלוקינו. פתאום ההורים נזכרו שבילדותם גם עלו לרגל. הם אמרו, אנחנו מצטרפים אליך. כל רגל היה עובר בעיר אחרת, וכך זכה להחזיר עטרה ליושנה. כל עם ישראל עלו לרגל מכוחו. מגלה לנו המדרש, חז"ל הקדושים, עלה האיש ההוא, נתעלה בביתו, נתעלה בחצרו, נתעלה בעירו, נתעלה בכל ישראל, וכל עילויו לא היה אלא משל עצמו. אנחנו היינו חושבים, כדי להחזיר עטרה של מצוות עלייה לרגל, לעשות פרוספקטים, כינוסים, עצרות עם, עלונים, כל מיני פרסומים. חז"ל מגלים לנו, אלקנה כל עילויו עלה משל עצמו. כשראו את תואר ליבו, את הדבקות שלו במצווה, איך הוא עושה את זה בשמחה, באהבת השם, זה השפיע יותר מהכל. הדוגמה האישית משפיעה יותר מהכל. החוסן, החוזק, משפיע יותר מהכל. הרב וולבה זצ"ל היה מביא דוגמה, מה זה השפעה של דוגמה אישית. הוא סיפר שהוא שאל פעם יהודי שחזר בתשובה, מה גרם לך לחזור? מה הביא אותך? אמר לו יהודי, גרתי בחיפה, חיפה אדומה של אז. היו לי שכנים רבים, רובם ככולם היו חילונים. היה לי שכן אחד שהיהודי שומר תורה ומצוות. בכל בוקר, כשהייתי יוצא לעבודה, הוא היה שב מבית הכנסת, כשתלית ותפילין תחת שחיו, והיה אומר לי, בוקר טוב. הבוקר טוב שלו היה אמיתי, בחמימות עם כל הלב. שאר השכנים, ראיתי את ההבדל, זה היה משהו מנוכר, מתכתי, רשמי, קר. הבוקר טוב שלו היה אמיתי וחם, וזה עורר אותי לחשוב, אמרתי, יש כאן משהו, ומכוח זה חזרתי בתשובה. השכן הזה מעולם לא דיבר איתי על יידישקייט, אבל הדוגמה האישית משפיעה יותר מהכל. נסיים בעוד סיפור. ארגון לב לאחים בשעתו לפני 40 שנה היו עושים מפעל של ישיבות לעם. בימי בין הזמנים בחורים היו באים לישיבה לכל מיני עיירות, מושבים. בבוקר היו לומדים בחברותות, בשעות אחרי הצהריים וערב היו עוסקים ברישום ילדים לחינוך תורני. סיפר לי אחד מראשי רבני הארגון, הוא אומר לי, קבוצה של בחורי ישיבה הגיעו לנתניה. הוא אומר, אחרי כישרות של כמה ימים, ניגש אלינו צעיר חילוני עם הגילים באוזנו, שער סמני הדור, מכנסיים קרועות, הכל, עם פטיש ביד. פנה לבחורים ואמר, אני רוצה לשתף אתכם בטקס של ניפוץ מכשיר הטלוויזיה שלי. שאלו אותו הבחורים, מה עלה על דעתך לעשות את זה? אמר להם, אני גר פה בקומה השלישית. אתם לא יצרתם איתי קשר. אבל אני כל השבוע, משך כל השבוע, עוקב אחריכם. ראיתי את ההתנהגות שלכם ואת ההתנהגות של בני גילכם שרחוקים מתורה ומצוות. זה הספיק לי. אני רוצה שהילדים שלי יראו בדיוק כמוכם. לא דיברו איתו מילה, אבל ההשפעה של הדוגמה האישית עלה מעירו, עלה מביתו, וכל עליותיו לא היו אלא משל עצמו. השם יזכינו. שמיים